מהדוכן, להוריד אותו מהדוכן, זה מה שאתם עושים! להוריד את חבר הכנסת עודה מהדוכן. הדבר האחר שאני רוצה להגיד, שאתם לא יודעים כמה אני רואה אתכם חלשים. אתם אנשים חלשים, חלשים מאוד מאוד מאוד. אחרי שנה וחצי על מלחמה שהרגתם בה 19,000 ילדים, 53,000 תושבים, הרסתם את כל האוניברסיטאות, את כל בתי החולים, ואתם, אין ניצחון פוליטי, אתם